כידוע שמיסודות עם ישראל זה האמונה. האמונה זה בעצם החיות והצינור הפנימי של הנשמה שלנו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, כי כל אדם יהודי מצד מה שאנחנו אומרים בבוקר, אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי, מעצם הנשמה התאורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, כולנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לגלות את האמונה הזאת, לחשוף אותה ולגלות אותה, כי היא קיימת בכל אחד מאיתנו בעוצמות גדולות מאוד. אחד מהפירות של האמונה, אם נגיד במשל שהאמונה זה העץ ויש פירות על העץ, אחד מהפירות של האמונה זה הביטחון. ביטחון זה אחד הדברים החשובים ביותר עכשיו בתקופה שלנו. לבקש על זה, להתפלל על זה, לדבר על זה, ללמוד על העניין של הביטחון. ביטחון פירושו של דבר שאדם שלב בנפשו. למה הוא שלב בנפשו? הוא שלב בנפשו מכיוון שהוא יודע שיש מי ששומר עליו. מהרגע שכל אחד מאיתנו נולד ועד הרגע הזה, כמה פעמים היינו בכל מיני מצבים שהרגשנו שזה סוף העולם הגיע, סוף החיים שלנו הגיע, ראינו, נתקלנו בכל מיני בעיות כל כך קשות, ונשים לב, תמיד הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, תמיד הוא שומר עלינו, הוא מעביר אותנו מעל הבעיות ואנחנו אפילו לא שמים לב איך הוא מעביר עלינו. כי כשנשמה יהודית באה לעולם, באותו רגע שהיא באה לעולם, מיד יש עליה שמירה עליונה, השכינה נמצאת עם כל יהודי כל רגע ורגע. אז זו התקופה שאנחנו צריכים לגלות את הביטחון, את האמונה ואת הפרי של האמונה, שזה הביטחון, וביטחון פירושו של דבר שלוות נפש, יישוב הדעת, שקט נפשי. למה? כי יש מי שמנהיג פה את הכל, יש פה מי שעושה את הכל והוא שומר על כולנו. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.